מה קורה? ברור אחי. קורה? שב, תרגיש בבית אחי. לאכול משהו אחי? לא, תודה, אכלתי. מה יש לך? אתה לא מרגיש בבית? אני מרגיש בבית. אתה יודע, כשאנחנו אצל יקיר אתה לוקח לאכול, לשתות חופשי ופה כלום. מה, אני מגעיל אותך באיזושהי צורה? לא, אתה מרגיש... תשקר לי! תגיד את האמת, תגיד שאני מגעיל אותך. תגיד שאני גועל נפש, תגיד שהכלבים פה מגעילים אותך, שהכל פה שערות, תגיד! אז בטוח שאתה לא רוצה לאכול? הכלבים לא רצו את זה, אבל חבל לזרוק. זה גם טונה עם שמן, זה הכי טעים. תרגיש בבית. זה קצת מסריח. אתה רוצה להתקלח? תרגיש בבית, מה יש לך? תרגיש בבית. אתה רוצה לנוח?